אז אני זוכר את הפגישה הראשונה שלנו במחנה קיץ בארצות הברית. כולם ישבו במעגל והגיע התור שלי להציג את עצמי. המילים פשוט לא יצאו לי מהפה. I'm שקד, I'm from Israel, and I like capoeira. זהו, זה כל מה שהצלחתי להוציא. אני בטוח שכל האנשים סביבי התאכזבו, הם באמת רצו לשמוע עליי ולהכיר אותי, ואני פשוט נתקעתי. אנשים אחרים עם יותר ניסיון לקחו את הבמה והמשיכו מאיפה שאני הפסקתי. אז היום אני רוצה ללמד אתכם איך להימנע מהרגע הזה. הצגה עצמית היא אחד הדברים הכי צפויים בחיים, בפגישות עבודה, בטיולים, בכנסים, באירועים חברתיים. החדשות הטובות שאפשר להתכונן לזה מראש. היום אני אראה לכם שיטה פשוטה שמשלבת בינה מלאכותית, גוגל תרגום וכמה טיפים ממני. לא צריך להיות טוב באנגלית כדי להתחיל. אפשר להתחיל ממש רק דרך לעקוב אחרי השלבים. המטרה שלנו היא הצגה עצמית של 30 שניות, דקה. לא ארוך מדי שזה נהיה משעמם ולא קצר מדי שלא מרגישים אתכם. 30 שניות זה אחלה יעד, אוקיי? אז השלב הראשון שלנו הוא הפרומפט, אוקיי? הפרומפט זה בעצם מה שאנחנו מבקשים מהבינה מלאכותית לעשות בשבילנו. תעתיקו את הפרומפט שאני משאיר לכם בתיאור ובתגובה הראשונה, אוקיי? לג'מיני או לצ'אט GPT, מה שאתם עובדים איתו. הפרומפט הזה בעצם אומר לבינה מלאכותית בדיוק מה אנחנו הולכים לעשות. היא תשאל אתכם כמה שאלות פשוטות. מאיפה אתם, בני כמה, מה המצב המשפחתי שלכם, מה אתם עושים בחיים, תחביבים שיש לכם, ואולי גם קצת ככה מה המוטו שלכם ומה שאתם רוצים להגיד על עצמכם, כאילו איך אתם מתייחסים לחיים. תענו איך שיוצא לכם באותו רגע, זה לא צריך להיות יותר מדי מתוחכם. גם לא חייב לכתוב, אוקיי? אפשר פשוט להקליט, לקרוא את השאלות ולהקליט אותם ככה לבינה, היא תקבל את התשובות שלכם ותוציא נאום קצר על עצמכם בעברית. עכשיו, תעברו על הנאום הזה בעברית, ותראו שאתם מתחברים אליו, שהוא נכון, שהוא מדבר אליכם. אם יש משהו שהוא לא מדויק, אפשר לבקש מהבינה לשנות את הניסוח, שיהיה יותר עממי, יותר מתוחכם, יותר ארוך, יותר קצר, אולי לדייק אותה. תראו מה מתאים לרמה שלכם, ובאורך פלוס מינוס משהו שאתם תהיו מסוגלים ללמוד. לאחר מכן, הבינה תתרגם לכם את זה לאנגלית, אוקיי? אבל גם תבקשו ממנה, וזה גם חלק מהפרומפט, שתיתן לכם אוצר מילים רלוונטיים מתוך ההצגה העצמית שלכם, שתוכלו ללמוד את המילים שהן רלוונטיות להצגה העצמית שלכם. ועכשיו, אחרי שביקשתם מהבינה מלאכותית, אחרי שיצרתם בעברית ועברתם על זה, וביקשתם מהבינה מלאכותית שתוציא לכם את הטקסט באנגלית עם אוצר מילים, יופי, זאת היא ההצגה העצמית שלכם, ועלה אנחנו הולכים בעצם להתמקד. מה שעכשיו השלב שאנחנו צריכים להתעסק פה, זה בעצם איך להגיד את זה נכון. כי כמו שאני מכיר אתכם, לא תמיד אתם יודעים איך להגיד את זה נכון. כי אתם יכולים להגיד את זה לא כל כך מדויק, ואז יהיה לצד השני קשה להבין למה אתם מתכוונים, אם תגידו מילים לא כמו שאומרים אותם. אז גם על זה חשבתי, וזאת באמת לא בעיה. תכף אני גם באמת אראה לכם את הכל, אני אעשה פה שיתוף מסך, ואני אראה לכם בדיוק איך אני עושה את זה. מה שאתם הולכים לעשות, זה להעתיק את הטקסט באנגלית לגוגל תרגום. בגוגל תרגום יש לכם שם כפתור של רמקול, ואתם יכולים לשמוע את הטקסט בהקראה. מישהי שמה בתוך הבינה המלאכותית של גוגל, תקריא לכם את הטקסט שלכם שהרגע יצרנו עבורכם. אתם יכולים לקחת משפט, ובעצם לשמוע אותו ולחזור אחרי המשפט הזה. אוקיי? וככה בעצם לבדוק אם יש לכם איזה שהם טעויות אישיות, ולתקן את עצמכם. אתם גם יכולים ללמוד את האוצר מילים שרלוונטי לכל משפט, וככה לעבור על זה, עד שאתם ממש מבינים את הטקסט, אוקיי? אחרי שעבדתם עם הגוגל תרגום, מה שאני ממליץ לכם לעשות, זה להדפיס את הנאום הזה, את ההצגה העצמית הזאת. תדפיסו אותה, ואתם עכשיו המטרה שלכם זה לקרוא אותה כל יום למשך שבועיים, שאתם בעצם דבר ראשון מבינים מה אתם קוראים, אוקיי? דבר שני, אומרים את זה נכון בעזרת גוגל תרגום, מוודאים שאתם אומרים את כל המשפטים נכון בעזרת גוגל תרגום, והשלב השלישי שהוא באמת לא פחות חשוב, זה איך שאתם מעבירים את עצמכם, איך שאתם מדברים לאנשים אחרים באנגלית. אם אתם ישראלים, כנראה שאתם מקריאים את הדברים בצורה שטחית, אוקיי? אנחנו בעברית מדברים בצורה מאוד, מונוטונית, אותו טון, אוקיי? בצורה מונוטונית, אותו טון. אנחנו מדברים באותו טון, וזה מה שזה נשמע, וככה אנחנו מדברים, וזה עברית, ולא צריך לעשות יותר מדי, כי אנחנו מאוד מרוכזים בתוכן, והרבה פחות מרוכזים בטון, אוקיי? אבל,
האנגלית לא כזאת, באנגלית מדברים עם טונליות, בעצם אנחנו מדברים, לדוגמה, שאלה, אנחנו מרימים את הטון, שיש איזשהו משהו חשוב, אנחנו או מורידים את הטון, או מעלים את הטון, תלוי איזה הרגשה אנחנו רוצים לפתח. ולזה, זה השלב האחרון, בעצם איך אני מעביר את עצמי באנגלית, וצריך להתאמן על זה, כי זה שונה מעברית, אוקיי? אז אחרי שבעצם למדתם את הטקסט שלכם ממש טוב, אתם רוצים עכשיו לראות איך אתם מעבירים אותו לעולם. אני עכשיו אתן לכם דוגמה, איך בדיוק אני עברתי על זה. העתקתי לפה את הפרומפט, כמו שאתם רואים, פשוט שלחתי לפה את הפרומפט, שאני שולח לכם גם כן בתגובה, וגם בתיאור של הסרטון, אוקיי? ואז הבינה המלאכותית מבינה מה היא צריכה לעשות, היא הולכת לשאול אתכם שאלות, אתם יכולים ללחוץ פה על המיקרופון ולהקליט, יש לכם גם במקלדת בטלפון, אפשר לעשות את זה גם דרך הטלפון, דרך המקלדת של הטלפון גם שם יש מיקרופון ואפשר להקליט, בכל בינה, אפשר להקליט, אפשר גם לכתוב, בקצרה, לא צריך יותר מדי. מאיפה אני גר, מה הרקע שלי, כל זה אתם עונים, הנה אני עניתי, האמת שהקלטתי, ויאללה, היא כותבת לכם פה את כמו שצריך. דבר ראשון, אוצר מילים, אוקיי, live, לגור, teacher, help, היא נותנת לי פה את כל המילים שקשורות להצגה עצמית שלי, שגם אתם תצטרכו לעבור על זה, ועכשיו אתם בעצם מתחילים ללמוד את הטקסטים האלה, קוראים את המשפטים האלה, hello, my name is שקד, I'm 32 years old and I live in Tel Aviv, I am an English teacher, every day I help people learn and succeed, I work in education for 10 years, I have a degree in English and now I study management. In the army, I was a communication officer, and I'm single and I love to play guitar. I want to speak English with confidence at work and when I travel. אוקיי, זה פלוס מינוס הצגה עצמית, אפשר לשנות את זה, אפשר לקחת את זה איך שזה, ועכשיו גם ביקשתי ממנו שיעשה לי את כל זה רק באנגלית, בלי התרגומים. אוקיי? לוקח את זה, מעתיק את זה, הולך לגוגל תרגום, ושם את זה פה. אוקיי? הוא מתרגם את זה, זה כבר מתורגם, אני לא צריך, אבל זה מה שחשוב. אתם רואים פה את הרמקול הקטן והחמודי הזה? עליו אתם לוחצים. Hello, my name is Shade. I am 32 years old and I live in Tel Aviv. והיא מקריאה לכם את זה. I'm an English teacher. אוקיי? Every day I help people learn and succeed. אתם יכולים לעשות את זה משפט, For more than 10 years. ואתם פשוט מחקים אותה. And now I study. את זה אתם חייבים ללמוד. את זה אי אפשר לדלג על זה. את זה אנחנו הולכים ללמוד. משפט, באופן כללי, להדפיס את זה, לעבוד עם זה, מה שצריך, עד שאתם יודעים את זה באמת בעל פה. בואו נעשה רגע סיכום קטן לכל מה שלמדנו עד עכשיו. 1, זה להעתיק את הפרומפט לבינה המלאכותית ולענות על השאלות. 2, זה לבדוק שהטקסט בעברית טוב לכם, אוקיי? שהנאום הזה על עצמכם, ההצגה העצמית, היא טובה לכם. שזה לא קצר מדי, לא ארוך מדי, וזה נכון. 3, הטקסט, תבקשו שיעביר לכם אותו לאנגלית עם אוצר מילים, כבר אפשר להתחיל ללמוד את זה. ואז להעתיק את זה לגוגל תרגום, ולקרוא ביחד משפט, או את הכל ביחד, איך שנוח לכם. ושלב אחרון, זה הטונליות, ולעבוד על זה יום יום, ושאלות עם טון למעלה, סיום טון למטה, ולעבוד על זה, להדפיס את זה, ואתם תהיו מוכנים לטיול הבא, לרעיון הבא, לפגישה הבאה. אז אם כבר יש לכם חשק ללמוד אנגלית, או שאתם חייבים אנגלית לעבודה, אני כאן לעזור לכם להצליח לדבר בביטחון. בתיאור אני גם אשאיר קישור לקורס סודות הקריאה, אם הרמה שלכם היא רמה של מתחילים, חייבים להתחיל מקריאה. ואת הקורס, פיצוח הזמנים שיאפשר לכם לבנות משפטים בצורה יעילה ומובנת. הקורסים שלי כוללים את כל החומר שנדרש, סרטונים, הסברים, מצגות, טיפים ללמידה עם בינה מלאכותית, ואני אף פעם לא משאיר אתכם לבד. אני זמין לכם בוואטסאפ לכל שאלה. לאלו שרוצים הצלחה בטוחה באנגלית, צרו איתי קשר ונדבר על תהליך אישי שיתאים בדיוק לצרכים שלכם ולמטרות שלכם. שמחתי לעזור ונתראה בפרק הבא של אנגלית פרקטית. ביי, להתראות לכולם.